זה האודישן החשוב בחייך? אחד החשובים. אני לא רוצה לראות את מה שיש לי מול העיניים. חייך יכולים להשתנות היום. בהחלט. מלחיץ. נכון. בדרך לאודישן לאחד מבתי הספר הטובים בעולם למוזיקה ברקלי בבוסטון. מיקה יוסטינג, תלמידה ברימון, יודעת שהדקות הבאות יכולות להיות דרמטיות בחייה. Are you going to play one of your own compositions? Yeah. כשלשיא הקריירה שלהם, אלון אולארצ'יק אחרי כברת ויהודה עדר פוסט תמוז, עזבו את הארץ ונסעו לבוסטון ללמוד מוזיקה, היכן שענקים כמו קווינסי ג'ונס וכית ג'ארט למדו. בשבילי כמוזיקאי יש כאילו החיים לפני ברקלי ואחרי ברקלי, זה עד כדי כך קיצוני. קשור לזה שפתאום אתה מרגיש שזהו, אוקיי, עכשיו אתה מוזיקאי. שני המורים הבכירים שבאו מבוסטון לבחון את המוזיקאים הישראלים יחליטו למי הם מעניקים את המלגות בשווי של $40,000 לשנה, שבלעדיהם קשה מאוד ללמוד בבית הספר. What are you listening for? Well, some beautiful music, hopefully. Hopefully it's what I'm going to hear. And personality. Unique personalities. And young people who really wants to do what they want to do. What you guys did was fantastic, I thought. It's like, yeah, 2013, here we are, here you go. לפי תגובת הבוחנים לאודישן של יוגב גבאי, מתופף בן 24, סביר שאת החורף הבא הוא יבלה בקור של ניו אינגלנד. פשוט להיות במקום הזה, זה נראה לי, אתה יודע, זה היסטרי. למה? פשוט היסטרי. כי זה פשוט מלא אנשים, מלא נגנים, מתופפים היסטריים. הכל שם היסטרי פשוט. בוחנים ביקשו ממיקה לבצע באודישן שיר בעברית. מה מבקש ליבך? אהבה, אני יודעת. התשובה הסופית, האם היא תעבור לברקלי כמו מאות נגנים ישראלים לפניה, היא תצטרך לחכות כמה חודשים. כאילו זה מרגש ממש, אני מקווה שהלך טוב. את תפרקי את כל מה שבנית בשתי ידיים.